פרס המוזיקה המקורית הטובה ביותר השנה מוענק ל... איתמר ציגלר ותאמר נפאר בסרט ג'אנג של 48. שוכרן. طيب شكرا ابوي امي سهيل حنتو الجميل دام سوسو حبيبتي اللي بترشدني دائما كوكي رام بحبكم صموري انك دائما معنا هنا تودا لكل الصبت شاسا جانكشن 48 واخي تودا للشوتف شلي اللي مجيى له ابراس ابو لو بو ايتا مارسيكلر לבמאי, המנטור, החבר, האח, אודי אלוני, שוקרן חביב אלבי. אני חושב שהסולידריות האמיתית שלך איתנו, הפלסטינים, מהקמת המחלקה לקולנוע בג'נין, עד המאבק בהריסות הבתים בלוד. אני חושב שאם עשירית מהישראלים היו, היה להם עשירית מהלב שלך, אני חושב שמזמן היינו יוצרים מקום פי אלף יותר טוב מהיום שאנחנו חיים בו. בערבית אומרים... שפסגות הערים נפגשות או ברעידת אדמה או כשבונים גשר, ואתה במעשים שלך בונה בזמת רעידת האדמה שאנחנו חיים בגשר נפלא שמאפשר גם לנו ללכת עליו לקראתכם. ולסיום, אני באמת מכל הלב, מכל הלב מאחל הצלחה לכל, אני אוהב אומנות באופן כללי, אני אוהב אומנות ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. יס, וזה לא כתוב, אחלה עבודה, אקדמיה, הכל, אבל לא, אני לא חושב שאני מהרוחות הרעים או הרעות. שוכרן.